אהלן זאביק. אהלן. רציתי לשאול לך פעם ככה קצת על תכנון של גינות, כי זה עולם שלם, כלומר, אלא עולם של תאורה, עם אלמנטים, עם סוגים של צמחים, כלומר, בסוף זה הכל צריך לנגן בהרמוניה אחת גדולה. כאילו בעצם, איזה 5 דברים, או ככה צריך לקחת בחשבון, איזה דגשים צריך לקחת בחשבון כשהולכים לתכנן גינה, כלומר, אתה כמתכנן גינות, מה הדברים הראשונים עוד ברמת התשתית שצריך לחשוב עליהם? וואו, אני מקווה שאני אצליח ב5 דברים, אבל אתה יודע מה, אני אתחיל ממשהו שבדרך כלל אנשים מרימים גבה. תכנון מתחיל מתוך הבית. אני נמצא בתוך הבית, מה אני רואה בחוץ? שם מתחיל התכנון. זאת אומרת, אם יש לי ויטרינה גדולה לצורך העניין, אני צריך לחשוב מה רואים, כשאתה נמצא בתוך הבית, מה רואים החוצה. וזה צריך לראות תמונה. זה חלק מתכנון. משם זה מתחיל. אחר כך זה עובר, כשיוצאים החוצה, מה אנחנו רואים? תכנון צריך להיות דבר ראשון פונקציונלית. אני חושב, המוטו שלי אומר, שכמו שבית הוא מעוצב בחללים, יש סלון ויש מטבח ויש פינת משחקים, ויש חדר אוכל וכו'. כך גם צריך להיות בחוץ, אחרת אנחנו לא מנצלים, אחרת אנחנו יוצאים למוקד אחד בגינה וזהו. אם אנחנו רוצים לנצל את כל המרחב של הגינה. שנקרא פינות עניין. בדיוק. שימלאו את כל הפונקציות האלה שהאדם רוצה כדי שהוא באמת... לדוגמה, בוא תן לנו כמה דוגמאות. לדוגמה, יש מקום האירוח. אדם שמארח XYZ של אנשים, הוא צריך מקום מסוים, צריך לתכנן לו את המקום לפי כמות האנשים שבדרך כלל מגיע. 1. 2. למשל, אדם קם בבוקר, הוא רוצה לשבת על איזה כוס קפה, ככה בנחת, או לפעמים אנשים אומרים לי, אני עובדת במטבח, אני עובד במטבח, לא עובד... או, אל תיכנס לשם. אני לא נכנס לשם. אני רוצה מדי פעם לצאת רגע, לנוח, לשתות קפה, מה שנקרא פינת מחשבות כזאת. צריך ליצור את זה, פינת מחשבות, זה תכנון, איך אנחנו מסדרים את העץ שהוא יהיה מעל, ואיך עם מה מרצפים את הפינה הזאת. האם מרצפים אותה? על מה הוא יושב? על איזשהו סלע, על איזשהו רהיט מסוים, כיסא או איזה כיסא? האם הוא שומע פכפוך מים וכו'. עוד עכשיו, לפעמים הפינה צריכה להיות פינת משחקים. אז זו דוגמה, צריך ליצור פינת משחקים, יכול להיות שבדרך כלל אני אמליץ, בואו נעשה אותה באיזשהו פינה, כי שם אפשר יהיה להשאיר את המקום מבולגן למשחקים, ומצד בפינה אחרת אפשר לארח, לכאורה בלי קשר. אין התנגשות כאן. כן. וכו'. אז הפינות זה דוגמאות, יש 1001 דוגמאות של... ואת הפינות האלה בעצם אתה לוקח, אתה כאילו מחליטים עליהם ביחד, תוך תהליך האפיון, כאילו איך הם מארחים, כמה הם מארחים, כמה ילדים יש, מה הצרכים, כלומר, ואז מחליטים בעצם במבט על איך מבנה הגינה הולך להיראות. בדיוק. אחרי שאני יודע איך המבנה של הגינה הולך להיות, אני מחליט איך מבנה הצמחים יהיה. לפני שאני קורא להם בשמות, יש מבנה לצמחים. יש צמחים שהם עצים למשל, שהנוף שלהם מתחיל מלמטה. יש עצים שהנוף שלהם מתחיל מלמעלה. אז אם אני רוצה למקם למשל פינת ישיבה, בדרך כלל אני ארצה שהמבנה של העץ הוא יהיה צר למטה, מבנה גבוה, כאילו צר מלמטה וגבוה למעלה, ואז הוא ייתן מצד אחד צל ואיזושהי קורת גג כאילו לפינה, אבל מצד שני הוא לא יפריע לספייס של הפינה. אם הוא נניח עומד מול איזשהו חלון מאוד מיוחד, ואין לי בעיה של מקום, הוא עומד מול איזשהו חלון מאוד מיוחד מהבית, אז כשאני נמצא בתוך הבית, אני רוצה שיראו את הקומפוזיציה שלו, של הענפים, של כל המערכת, מלמטה, מאיפה שהחלון, איפה שבו בחלון, לראות את כל המבנה המיוחד של העץ, של הפסל. אז זה התעסקות במבנה של עצים, מבנה של צמחים, האם אנחנו רוצים שיחים להסתרה, אז יש להם מבנה מסוים, עם גובה מסוים, איזה גובה הסתרה אנחנו רוצים. האם אנחנו רוצים רק צמחים נמוכים? יש להם מבנה. בקיצור,
השלב הבא זה מבנה הצמחים. אחר כך אני קורא למבנה של הצמחים, אחר כך אני קורא להם בשמות. ושם יש לנו המון משחק איזה שמות יכולים להיכנס למבנה שתכננתי. זאת אומרת, איזה צמחים מתאימים לנו למבנה שבחרנו. למבנה שרצינו זה. השלב הרביעי, כלומר, דגש רביעי, שאנחנו כרגע אמרת לנו 3 דברים. 4, אני כבר הפסקתי לספור שלי. אוקיי, איזה עוד דברים? בואו נדבר על מה האלמנטים. אחר כך יש כמובן אלמנטים וזה, לא ניכנס לשמון לזה, אני מדבר על דברים חשובים קודם כל, דברים עקרוניים. השלב הבא אחריו זה שלב התשתיות. שברגע שאנחנו בונים שבילים, בונים פינות ישיבה, ריצופים, יש תשתיות שצריך להביא אליהם. א', זה לפעמים זה צריך להיות גז, אם זה מטבח או משהו כזה, או פינת אש. זה צריך להיות גז, זה צריך להיות מים, זה צריך להיות תאורת הצפה, תאורת אווירה. המון אלמנטים, המון תשתיות מאוד מאוד חשובות. כלומר, אנחנו בעצם עוד לא בנינו כלום בגינה. נכון. אנחנו רק בשלב התכנון, ואחרי שהבנו איך הגינה הולכת להיראות, אז אנחנו יודעים לתכנן את מה שנקרא, את התשתיות שאנחנו רוצים להגיע לכל מקום. איפה ימוקם ראש השקיה, שזה לב הגינה, אבל מצד אחד צריך להיות נגיש, ומצד שני הוא מכוער, הוא גדול ומכוער. איפה אנחנו ממקמים אותו שלא יפריע לנו ושיענה על הנגישות. תאורת אווירה, אפשר לדבר על זה. זה שיחה בפני עצמה, נכון. נכון. אז אם אנחנו מתכננים מראש את התשתיות, אנחנו חוסכים הרבה. טוב, בשיחה הבאה אנחנו נדבר קצת על תאורה, ניתן דגש על התאורה. אוקיי.